דע לך, מלאכי השרת עם כל גדולתם, אסור להם להגיד שירה לפני הקדוש ברוך הוא, עד שהם מקבלים רשות מאיתנו, אנחנו נותנים רשות למלאכי השרת. מי אתם בכלל? אתם יודעים מה זה מלאך? מסוף העולם עד סופו. אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, ברון יחד כוכבי בוקר ויריעו כל בני אלוהים. אומרת הגמרא, מה זה ברון יחד כוכבי בוקר? מי זה כוכבי בוקר? עם ישראל שנמשלו לכוכבים, זרעכו ככוכבי השמיים יהיה זרעיך. ברון יחד כוכבי בוקר, רק כשעם ישראל מתחיל להתפלל שחרית, רק אחרי זה ויריעו כל בני אלוהים, רק אז יש להם רשות. לפני זה אלה שקט, בנים שלי עוד לא אמרו כלום, שקט מלאכים. אתם יודעים מה זה גדודים? אתם יודעים כמה? אין להם מספר. נגמר המספר במלאכים. מיליארדים, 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 אין מספר. כך כתבה לתניה, אין להם מספר. אתם יודעים איזה גודל כל מלאך? מסוף העולם ועד סופו. אם אדם יראה פעם אחת מלאך, גם מזרה לא יעזור לך. אתם יודעים מה זה? זה לא נתפס בכלל. אין לנו מושג בהשגה, רבותיי. זה לא משהו שהוא מוגבל בחומר. זה משהו לא נתפס. וקדוש וטהור, ואין לו שום שיג ושיח של מה שהוא רע. הרב אומר להם, זוזו, מי אני רוצה את המחרבת הזה שם למטה? זה אתמול בלילה דפק לחבר שלו טפ, אני רוצה לראות אותו אומר קדושה. זה אומר קדושה? זה צריך לתת לו בוקס. זה אומר קדושה! זה, אתה רואה אותו? זה אתמול בלילה עשה עבירה בר מינן, השם יצילנו, אותו אני רוצה, אותו אני רוצה, השוכן איתם בתוך תומותם, תביא אותו. אומר בעל התניא, כשאתה תראה מאהבה של הקדוש ברוך הוא אליך עם האופנים וחיות הקודש, ובכל זאת בסוף אהבת עולם אהבתנו השם, מה זה אהבת עולם? אבל פי שאנחנו מוגבלים, עולם מוגבל, אהבת עולם אהבתנו, אתה איתנו, פילי פלאות, אז איך לא תאהב את השם עכשיו? תגיד לי אתה. איך לא תרצה לעשות את מצוות קריאת שמע עם כל הגוף והלב והנשמה, שמע ישראל? קבל ואבן ישראל, השם שהוא אלוקנו, הוא השם אחד, אחד יחיד בעולמו, אחד בארץ, בשבע ערכים, בארבע רוחות השמיים. אני ממליך אותך עליי, ריבונו של עולם. ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבביך. עכשיו זה קיבל משמעות.